תגיעו לפה מהר כל הכוחות, חפ"ק, להגיע לבריכות. עוד קיבלתי. אני יושב בדוד, מרים את הראש, קודם כל שומע צעקות, אני רואה מישהו שנראה פלסטיני, יד רכב שחור עם סכין מונפת. יוצא מהדוד, מרים את הנשק, דורך, מכוון אליו. אני והחיילים צועקים עצור עצור, וואקף וואקף, מבקשים ממנו לזרוק את הסכין, בעצם לעצור את האירוע פה. כאילו הוא המשיך להתקדם, ברגע שאני יוצא אני מתחיל לצעוק אליו יותר באגרסיביות, ואז הוא קולט שכבר שלושתנו דרוכים, החיילים באמת עמדו דרוכים וישר כיוונו אליו את הנשק. במקום להתקדם אלינו אז הוא הולך אחורה ושמאלה לאיפה שהנהג יושב מצד שמאל. אני בעצם מאגף, וגם משם צועקים לו לעצור לזרוק את הסכין. הוא לא עוצר, הוא ממשיך להתקדם לעבר הנהג. אני יורה בו בעצם פעם ראשונה באירוע. סכין בבריכות, סכין בבריכות, פטיש חם! ברגע שיריתי בו, אז הוא הבין שהוא כבר לא יכול להתקדם לעבר הנהג. סכין מונפת, עדיין גם אחרי שיריתי בו, הוא ממשיך לדדות. המון בלגן, תוך כדי בקשר, עולים. עלה שם צעקות שהוא רוצה למות, הנביד ימות וכאלה. הוא נעמד כבר במצב שאנחנו באיזה אישור קו. עד שהוא הגיע לטווח יחסית קרוב כבר לחייל שלי, אמרתי לו, אל תתקדם, אל תתקדם. ואז הוא בעצם עושה איזה תנועה מהירה. ואני רואה פעם שנייה, עוד חייל ירה איתי, צריך להגיד, ואז המחבל נופל. ישר שבאתי, באתי לו את הסכין הצידה, ככה לפני שמתחילים לטפל בו. אני רואה פלסטיני, די מבוגר, כאילו אתה מדמיין מחבל, אתה מדמיין איזה ילד צעיר שבא כאילו להתחרע עליך, הוא היה טיפה יותר מבוגר. צעק כל מיני צעקות וזה, אז הבנתי שהוא באמת, הוא הגיע לאיזשהו מקום, כנראה בחיים שהוא על הסף, שהוא... לא מפחד, הוא בא באמת כי אין לו מה להפסיד, הוא לא יבחל באמצעים, אז אני מעדיף לסיים את האירוע הזה כמה שיותר מדויק, כמה שפחות בלגן וירי בעצם, ופגיעה. באותו רגע שהרמתי את הראש, כאילו הבנתי שזה לא תרגיל, זה היה מני טיים כאילו. ובאותו רגע חשבתי על שני דברים, אחד, איך אני יוצא עם כמה שפחות נפגעים, וגם מהצד שלו, לא רק באמת לשמור על עצמנו, גם לעשות זה כמה שיותר נכון, על פי הנהלים, על פי מה שלמדתי, חשבתי לעצמי, שזה מה שעבר לי, באמת, איך אני מסיים את האירוע הזה עם כמה שפחות בלגן, כמה שפחות, כמה שיותר מדויק, כמה שיותר ערכי, ממשי ומיידי, מותר וצריך כביכול לנטרל. כמובן כל סיטואציה לגופה, אבל הרגשתי שאפשר לסיים את האירוע הזה באמת בלי הרוג. לפי מה שאני מכיר, הוא לא מת, קיבל טיפול ישר ומהיר. פתאום לקחתי איזה רגע להבין כאילו באמת מה קרה פה עכשיו. אתה תמיד אחרי דברים כאלה, אתה חושב לעצמך, באופן טבעי, פעלתי נכון או לא נכון, אתה משחזר דברים שהיו. הייתי טיפה שקט בשלי, ישר אחרי זה המשכנו את הסיור, לא נכנסנו לאיזה שעננות. הגדוד, החטיבה, המח"ט הגיע ונתנו לי רוח גבית, שבאמת הם א' מאחוריי וב' אמרו לי שפו על הטיפול של האירוע. פטיש חם, סכין בבריכות, סכין בבריכות! תגיעו לפה מהר כל הכוחות, חפ"ק, להגיע לבריכות! היו אנשים שאמרו, גם כאלה שלא מבינים כל כך, שלא באמת יודעים איך לא דפקת לו כדור בראש, איך לא הרגת אותו, איך לא זה. לא חושב שזה נכון, טיפה ילדותי. הרגשתי שהייתי אחראי פה על משהו שהוא גדול, היה יכול להיגמר בחייל הרוג, אירוע שבאמת היה יכול להסתיים בצורה אחרת, אולי גרועה יותר, ולשנות חיים של אנשים. בשעה 6 בבוקר עליתי אני, שתי לוחמים ומפקד למשימת כיכר החטיבה. משימת כיכר החטיבה מתחלקת לשתיים, עמדת בידוק ועמדת טרמפיאדה. בשעה 10 ו-5 דקות מתבצע חילוף ביני לבין הלוחם שהיה בטרמפיאדה. לאחר 20 שניות מתבצע ירי של 3 כדורים לעבר עמדת הבידוק. בידע את כולם יריות בכיכר החטיבה, זה לא מצווה, אירוע אמת. זאת עמדת הבידוק, הגעתי ממש משם, התחלתי ללכת בשביל האפר, שמעתי ירי של 3 כדורים, הסתובבתי, דרכתי את הנשק, ירדתי למצב קריאה, התחלתי לבצע ירי לעבר הרכב. כל תחנות קבלו פטיש חם בכיכר החטיבה, אני חוזר, פטיש חם. לא הרגשתי סכנה או פחד, ברגע ששמעתי ירי של 3 כדורים, באופן אוטומטי, הסתובבתי, דרכתי את הנשק ויריתי לעבר הרכב. בשעות הראשונות של אחרי האירוע בעיקר אכלתי את מה שקרה, אבל מהר מאוד חזרתי לעצמי, כי בסופו של דבר אנחנו לוחמים,
וזה דבר שמכינים אותנו אליו. היינו שלוש צמדים, שתיים שהם היו תצפיתנים, בתוך הפילד בוקס, בצד הכחול. אז הייתי בצמד עם הקצין, חיכינו חצי שעה, 40 דקות, זה היה בדיוק לפני 12 בלילה. חיכינו ופתאום שמענו שתי פיצוצים, הבנו שזה החלט מחבלים האלה שזרקו את המטענים. המטען שהם זרקו, ראיתי במצלמות, אחרי זה בדיוק בסרטון, מה שראיתי זה שהם התקרבבו כאילו למחסום, ואז עשו פרסה, ואחרי הפרסה הנוסע קדימה, הוא זרק משהו בגודל של שקית, משהו כזה. הרכב שלו בא משם, בדיוק כששמעתי את הפיצוצים. אני והמפקד שלי קפצנו על הכביש, פה על אמצע הכביש עמדתי, אני רואה את הרכב שבא לכיווני, אז אמרתי לו לעצור, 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 הייתי ככה עם הנשק עליו, כיוונתי עליו, ואז הוא התקדם אליי, הגביר קצב, ניסה לדרוס אותי לגמרי, זזתי הצידה, ואז פתחתי עליו בשבע כדורים. הצלחתי לפגוע בשלושה אנשים, בסופו של דבר הצלתי את החיים שלי ואת החיים של המפקד שלי. לא הבנתי באותו רגע שהצלחתי לפגוע בהם בגלל שהם שכחו לנסוע. אז כשחזרתי אחרי זה למוצב, לבסיס, זה ברגע הזה שראינו בחדשות שהצלחתי לפגוע בהם. אמרו בחדשות שהגיעו לבית חולים, אחד נפצע ממש קשה, אנוש, מה שהם אמרו, ואחד מהמחבלים גם היה את הבן של זכר, היה מחבל גדול בג'נין, מפורסם, הוא הרג הרבה ישראלים. אז אחרי זה כשאמרו לי שזה הבן של זכריה, מחבל, מה שחשבתי באותו רגע, זה שעשיתי את העבודה שלי. יום אחרי זה סיפרתי את זה לאבא שלי, וואו, הוא היה מבסוט, הוא היה גאה, גאה בי, ולא אמרתי לי, אבא שלי אחרי זה סיפר לאמא שלי, לא רציתי להגיד את זה לי. אני מצרפת, שומעים על המבטא שלי, פשוט בגיל 17 החלטתי שאני רוצה להתגייס, ואז פשוט באתי לפה לבד, בלי משפחה. שנה אחרי זה התגייסתי. אני באתי מחול בשביל להגן על המדינה. נראה לי שהצלחתי להוריד מחבל אחד. לא עשיתי הכל, אבל זה כבר חלק מהמטרה שלי.